להוספת טקסט יש לנו כאן עוד מספר שיטות. את כולם אנחנו נלך למילה הוספה. בואו נראה. אז קודם כל יש את הוורד ארט, כתב אמנותי. כתב אמנותי נותן לכם כאן את כל אותם דוגמאות בתור התחלה, ואני בוחר, נניח הדוגמה הזאת, הקלט הטקסט כאן. בואו נכתוב כאן חברת טבע. אוקיי, שימו לב, להבדיל מהוורד ארט של פעם, אין כאן, זה ממש טקסט לכל דבר, אתם נוגעים, מסמנים, אתם בתוכו. בכל זאת, כן יש כלי ציור, וכאן כתוב עיצוב אובייקט. עיצוב אובייקט שכזה, בואו ניתן לו דאבל קליק, והנה כאן קיבעתי אותו. ויש לכם כאן כל מיני אפשרויות. זה לא, זה טקסט, אם אני מותח אותו פה, זה לא גדל. כמו שהיה, אני פשוט צריך להגדיל במסגרת הגדלת אותיות. בתפריט בית, אתם זוכרים את האותיות הזה? טיק, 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 והנה זה גדל לו בהתאם. עכשיו בואו נחזור לעיצוב אובייקט. כאן אתם מקבלים כל מיני אפשרויות לטפל בטקסט הזה שעשינו. יש לכם כאן את המסגרת שלו, אוקיי? ואחר כך כאן את הטקסט שלו. מה לגבי המסגרת? בואו תראו, כל מיני אפשרויות. כל אחד מהם שאני הולך עליו מיד בצד זה משתנה. והנה שיניתי, בואו נזיז קצת הצידה שתוכלו לראות לפחות את הקצה של המילה שם הטבע. רואים שם בצד? כל אפשרות שכזאת, מיד האפשרות משתנה לה בהתאם. הדוגמאות כאן בהחלט, חלקם הגדול ממש ככה מרעננות ויפות. אז הנה לקחנו כאן שילוב של ירוק וכחול, פחות יותר מתאים למה שיש למעלה. עכשיו כאן יש לכם את ה... אולי בכלל לגבי התפריט הזה, כדי לא לפתוח אותו כמו מקודם, אתם יכולים לגלול. לגלול. ברגע שגללתם, אם משהו מוצא חן ביניכם, לכו אליו. והנה למטה הוא משתנה בהתאם לתנועה. תגללו ותבחרו. איזה צבע אתה היית רוצה? אם אתה רוצה אדום, כי זה מה שמסומן, תלחץ. אם אתה רוצה צבע אחר, be my guest, תבחר כי רצונך. מה הקו החיצוני שהיית רוצה? המתאר של הצורה. כמו מקודם, תבחר. אם אתה רוצה עוד תכונות של המתאר, כנס פנימה. יש לך כאן את העובי של המתאר, הנה מסביב. יש לך את המקפים אם אתה לא רוצה רציף, משחקים שכאלה. כמו שרואים, כאן אפשרות הזאת, טה-טה-טה-טה, מסביב. הלאה, לגבי הצורה עצמה, אבל קצת קלקלתי, בואו נחזיר את הצורה הזאת. לגבי הצורה עצמה, יש לכם כאן מגוון גדול של אפקטים. כל מיני אפקטים מעניינים, כמו הצללה. הנה כאן כל מיני וריאציות של הצל, תוכלו לראות כאן. ובואו ניקח אחד נוסף, השתקפות. הנה כאן עשיתי, תראו למטה, איזה אופציה יפה מעניינת, רואים את ההשתקפות, כמו השתקפות במים, של התמונה עצמה. הנה נעשה אחד יותר קטן, משהו כזה עדין. יש לכם גם אפשרות של זוהר, הנה גם אני פה, מין ברק כזה מסביב, יכולים לראות, והרשימה, אנחנו נחזור על זה בהמשך, יש שם עוד כל מיני תכונות, לא נעלית אתכם. רק אני מזכיר לכם שכאן זה הטקסט. אז אם אני רוצה את הטקסט בצבע לבן, זה המקום. אם כאן אני רוצה ערכות, כי אני רוצה מתאר לטקסט עצמו, את המסגרת של הטקסט, גם זה ניתן. ועוד ועוד יש פה כל מיני תכונות. הזוהר עכשיו שאני הולך, הוא הזוהר על גבי האותיות עצמם ולא על המסגרת החיצונית. אז יש פה את ההבדלים בין שני הדברים. יש פה גם סגנונות מהירים. אם בא לכם לשנות מחדש, לחלק הזה, הפנימי, כמו שהיה בהתחלה, אתם יכולים לבוא ולבחור לכם בנפרד מהמסגרת, כן? בנפרד מהמסגרת רק את הצורה שנראית לכם מתאימה. תסכימו אותי שזו אופציה די מעניינת, אם באמת יכולות לא קטנות, לעצב את הכותרות שלנו בצורה יפה ומיוחדת. מה עוד אני יכול לכתוב טקסט? בואו נעשה Ctrl-M, ונעשה לנו דף חדש, ואולי אפילו נבחר כאן את המתאר שלנו כדף ריק לכל דבר. אז אמרנו בתפריט ההוספה אנחנו יכולים להוסיף את הנושאים השונים. יש לי גם תיבת טקסט. תיבת טקסט, אפשרות שלנו לבוא, טיק, ולכתוב טקסט בכל מקום, ככה כמו שהוא, טקסט צף, ללא תכונות, לפחות לא בשלב הראשוני, וכאן אתם יכולים להתחיל מכאן, נושא של צבע, נושא של גודל, נושא של גופן, כל דבר. היפה הוא שאפשר לשלב לא מעט כתבי טקסט כאלה, כאן, לא מעט תיבות טקסט, ובכל מקום, מתחילים עוד פעם, זה יכול להיות הסברים על תמונה, סתם מקומות בגרפים, אתם חסרים לכם קצת טקסט עם מקומות מסוימים, זה הכלי שיכול לעזור. תיבת טקסט. מקומות נוספים שאפשר להוסיף כאן טקסטים, יש לנו את הכותרות, את התאריך ושעה, את האובייקטים, את המספור שקופיות, סימנים, כל זה יושב בקבוצה של הטקסט, אבל בואו נדחה את זה כבר לשיעור הבא.